שלום חברות, איך אנחנו מדליקות נר בשמן זית? לכבוד שבת, לכבוד צדיק, לכבוד חנוכה, לכבוד ראש חודש וכו'. אז אנחנו לוקחים כוסית כזאת, קונים את זה בכל מקום שמכבד את עצמו, מכולת, סופר, חנות של תשמישי קדושה. יש כוסית עם רגל ויש בלי רגל. אנחנו מניחים אותה בפמות מתאים ושמים שמן זית. אני בדרך כלל שמה הרבה שמן זית וטיפת קצת מים. קודם כל שמים מים, על זה שמים שמן זית, ואז אנחנו שמים את הפתילה. הפתילה היא באה ככה. יש פתילות מוכנות ויש פתילות שצריך להכין אותן. יש צד כזה ויש צד מבריק. הצד המבריק תמיד למעלה, לא משנה באיזה צבע. ואז אנחנו לוקחים את האש כמובן ומדליקים. אז אם זה ראש חודש, אז אומרים לכבוד ראש חודש כך וכך, שם החודש. אם זה לכבוד הצדיק, אז אומרים לכבוד הצדיק. עכשיו מוצא שבת, אז אני אוהבת להדליק לכל מיני צדיקים. נר לכבוד, הנר הזה לכבוד אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, שרה, רבקה, רחל ולאה. זכותם תגן עלינו כל עם ישראל, אמן. נר לכבוד דוד המלך, לכבוד 12 השבטים, לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבי יונתן בן עוזיאל, הרב עובדיה יוסף, הרב כדורי. נר לכבוד נר לכבוד רבנו נחמן בן פגר, רבנו נתן, רבי מאיר בעל הנס, רבי שמעון בר יוחאי. ונר לכבוד בעל שם טוב, ולכבוד כל הצדיקים האמיתיים שוכני האפר. זכותם תגן עלינו לכל עם ישראל, אמן. שלנו ולכל עם ישראל שבוע טוב. וככה מדליקים נר, ועכשיו אפשר לבקש בקשות. לבקש מהצדיק שהוא יתפלל עבורנו את הבקשה שאנחנו צריכים, ולהתפלל להשם בזכות הצדיק. השם ברחמך בזכות הצדיק תושיע אותי בישועה הזאת כך וכך, ולפרט את הבקשה. אשרינו.